קשה לנו, קשה לנו לראות את הבת שלנו, סורי, בת שנה וחצי, שהיא סובלת עם כזה סורים, ובדיקות וטיפולים. אנחנו ממש רוצים לראות אותה כבר, ילדה רגילה ובריאה. שלום, קוראים לי דיאן מרים, סורי. נולדה עם מחלה נדירה, לפני חצי שנה בערך. היא עברה אירוע מוחי, היא ממש שמחה, היא לא יכולה לאכול מהפה, רק מהפג. מאז האירוע המוחי הפסקנו לעבוד, וכל הכלכלה שלנו ממש לא טוב. אני מתחננת, תעזרו לנו שסורי תהיה ילדה בריאה, רגילה. אנחנו ממש צריכים את העזרה שלכם.